איציק הרוסי, תושב מבוא דותן, מקום יפהפה, צפון השומרון, צפון מערב השומרון, משהו כזה. צפון השומרון, צהריים טובים לך. צהריים טובים, אהלן. אז אתכם שם מכריחים אתכם שעבדו אצלכם פועלים ערבים, מהרשות. אז ממש לצערי ככה, אתה באמת צודק. אנחנו חלק מחברי כיתת הכוננות, שבמשך, אני הייתי 8 חודשים, יש פה עדיין חברי כיתת הכוננות שנשארו, שהמטרה שלהם היא בעצם להגן יום ולילה מפני כל הכפרים הפלסטינים שסובבים אותנו, אם זה בשמירות או ביזומות או בכל אחד מהדברים האלה. ויום אחד אנחנו פשוט מקבלים הודעה גנרית שאנחנו מחליטים לפתוח להם את הבית ולהכניס את טובי הרוצחים האלה אלינו לתוך הבית. התחושה שלנו פה ביישוב היא תחושה שהפקירו אותנו, התחושה היא פשוט הפקרות ובגידה. אנחנו מסתובבים פה עם תחושה של סכין שנעוצה לנו בגב. אנחנו באנו לכאן למבוא דותן בשביל לעשות ציונות, מתוך אהבת הארץ, מתוך הרצון לבנות את הארץ הזאת, ובסופו של דבר, לצערי, אנחנו רואים פה, אני לא רוצה... איציק, יש לי חוסר הבנה במה שאתה מתאר. מי פותח את הדלתות לאותם פועלים? מי עומד מאחורי הדבר הזה? בעצם היישוב נמצא בתהליכי צמיחה גדולים, וזה דבר שהוא מבורך בפני עצמו. והחברות הקבלניות שבונות כאן הן פשוט רומסות את הביטחון שלנו בזה שהן מתעקשות להכניס לכאן פועלים פלסטינים, ואין אף אחד שישמע אותנו, אין אף אחד שיעצור אותם. עד כמה שאני יודע, הדבר הזה הוא כמובן נעשה באישור הצבא ובאישור המדינה, ולכן הקריאה שלנו היא לכל הדרגים ללמעלה, אל תפקירו אותנו, אל תפקירו את הדם של הילדים שלנו. לא יכול להיות שהפינה הסטרילית, הקטנטנה הזאת בצפון השומרון, אנחנו חווים פה המון טרור על הציר, המון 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 טרור על הציר, כמעט כל נסיעה פה, כמעט כל יום יש לנו כאן דיווח, או על ירי, או על בקטאבים, או על אבנים שנזרקים, ומבוד אותן זו הפינה הסטרילית היחידה שנשארה לנו, שהילדים שלנו יכולים להסתובב בחופשי. יש גם את כל הקטע הזה של עמק דותן בכלל, שם עם בעיות הסלולר, מישהו טיפל בזה? אין בדבר הזה כל כך הרבה טיפול. תראה, אנחנו הרבה מאוד שנים מרגישים פה אזרחים סוג ב', אבל אנחנו לא נותנים לדבר הזה להשפיע עלינו, כי באנו לפה מתוך ציונות, אבל לבוא ולהפקיר את הביטחון שלנו זה כבר הרבה יותר חמור מאזרחים סוג ב', זה פשוט לבוא ולשפוך את הדם שלנו ביודעין. לי ברור, כמו שברור שיש אור שמש עכשיו בחוץ, זה שאנחנו נשלם בדם. אם אנחנו לא נעצור בגופנו את האיוולת הנוראה הזאת, זה אבי אבות הקונספציה הדבר הזה. אחרי כל מה שראינו, אחרי כל מה שקרה בשביל לאוקטובר, רצחו את האחים שלנו, אנסו אותם, ביטרו נשים בהיריון, איך מקבלי ההחלטות יכולים להתיר את הדם שלנו בצורה הזאת, ופשוט להכניס את טובי המרצחים אלינו כאן לבית. האבסורד המאוד מאוד גדול, זה שטובי הבנים וטובי הלוחמים שנלחמים כרגע בעזה ובצפון, זה תושבי היישוב שגרים כאן, ואנחנו ביד אחת שולחים אותם למלחמה, וביד שנייה פשוט מפקירים את הנשים ואת הילדים שלהם. סיפור שעוד נעקוב אחריו, איציק הרוסי. תודה רבה לך, מבוד אותן, ואני ממליץ לעם ישראל לבוא לבקר שם, אחלה מקום, יופי של מקום. זמינו את שר התקשורת. בהחלט. אגב, לא היישוב היחיד שמתלונן על האירוע הזה של פסד פועלים. ברור, ברור. יש לנו אתר אינטרנט, אפשר לחפש אותנו, ואנחנו נשמח שתצטרפו בתוך שאר היישובים, ורק על ידי זה שנשמיע קול גדול ואמרה ברורה וחזקה, אנחנו נצליח לשנות את האיוולת הזאת. תודה. איציק, תודה לך. יהיו בשורות טובות.